אז חנמאל דורפמן, בן 27, ראש המטה של איתמר בן גביר. רציתי להגיד, ספר לנו כמה דברים על עצמך, אבל כמה שאני יותר קורא ככה אני יותר מפחד. חבר טוב של אמירם בן אוליאל, שהורשע ברצח משפחת דוואב, שהיה נגדך צו הרחקה מנהלי, אני כבר לא יודע מאיפה. תרגיע אותנו קצת, אני יהודי רגיל. מי שצוטט שהבעיה בשואה זה... החתן של בנצי גופשטיין. החתן של בנצי גופשטיין. כן, אני חושב שמוסד, אני אתחיל, אני חושב שמוסד צווי הרחקה מנהליים צריך להיעלם מהעולם. לא יכול להיות שאתה לוקח ילד בן, אז הייתי בן 16, אגב, לפני 12 שנה, כמעט. אתה לוקח ילד בן 16 ועוקר אותו ממוסד הלימודים שלו בלי ראיות, בלי משפט, בלי הוכחות. אני חושב שזה... אתה עושה את זה כל הזמן לילדים פלסטינים. אני לא עושה את זה. לא, אנחנו. אני חושב ש... תמר עושה, כשרה בממשלה. אני חושב שמוסד הצווים כשרה לאיכות הסביבה, לא? כן, כן. אני חושב ש... יש אחריות מיניסטריאלית. לאיכות הסביבה להחיק פלסטינים. אני חושב שהמוסד הזה צריך להיעלם. לכולם. לכולם. יהודים. אוקיי, עכשיו אני רוצה לשאול אותך. תראה, מדברים הרבה על בן גביר, אבל אתה זה שכתבת את ההסכם הקואליציוני, ופורסם השבוע בשני מקומות, שבסיטואציה הזאת אתה, בן 27, צועק על בנימין נתניהו, אתה צועק עליו, הוא צועק עליך. איך זה קרה? תראה, אני מציע לא ליפול לספינים שנולדו לצורכי המסע ומתן. אני מאוד מעריך את נתניהו, מכבד אותו, ועדיין צריך לזכור, כשאני יושב בחדר, יש לי לקוחות, עוצמה יהודית ואיתם. אז צעקת עליו. הרמת עליו את הכל. אני מציע, אני אומר עוד פעם, אתה יודע, אגב, פורסם, מה שיפה בסיפור הזה, שנתנו את הסיפור לכמה מקומות, אבל לכל אחד מכרו משהו אחר, אחד אמר שצעקתי ככה. אז ספר לנו את האמת. אחד אמר שצעקתי ככה. שזה אתה פה, להסדיר. אבל צעקת. לעשות סדר בסיפור. כל אחד אמר שצעקתי משהו אחר. אולי אתם תעזרו לי, אולי אתם תעזרו לי. אני אגיד לך מה אני שמעתי. אולי אתם תעזרו לי. למי להאמין? שנתת לכל אחד קטע מהסיפור. לא, אני אגיד לך מה אני שמעתי. תעזרו לי שאני אדע למי להאמין. כשאתה אמרת לנתניהו, אפרופו ויכוח על תיק הפריפריה, להתייחס לספינים שנולדו לצורכי המסע. לא היה? יש בליכוד כאלה שמתדרכים נגדי, זה מחמיא לי מאוד. כנראה לא רוצים אותי בחדר, וזה אומר שאני עושה את העבודה שלי כמו שצריך. אתה הולך לתת הוראות למפקד מג"ב איו"ש? אני לא נותן שום הוראות, אבל אלה ש... לא, בשמו של השר כמובן, סליחה. אלה שטוענים להעביר את מפקד מג"ב איו"ש למשטרה, שזה אסון, כנראה חושבים שהמשטרה היא אסון. אנחנו לא חושבים ככה. כי צה"ל מפקד על מה שקורה באיו"ש, ואז אתה כאילו מפצל את רחת הפיקוד. אנחנו... אגב, בן עמית, זה חידוש גדול. כי תמיד ראש המטה היה קצין משטרה. כן. והוא קישר לא, בין השר משהו... לבין המשטרה. עכשיו, מכיוון שהשר לוקח סמכויות, הוא לא צריך את הקצין... או שתתגייס למשטרה. יש מזכיר, אתה כנראה קצת מתבלבל, יש מזכיר במשטרתי, שזה התפקיד שלו, המזכיר טוב, זה אצלכם, היה חברים, ראש מטה. חברים, יש מזכיר משטרתי והוא יישאר. אוקיי. האם אתה למשל יכול להצהיר כאן שבן גביר יקבע, הרי יש לו את הסמכויות לפי החוק שאתה ניסחת, נכון? שבן גביר יקבע לא לאכוף את העבירה של תפילת יהודים בהר הבית. תראה, אני רוצה להגיד לך משהו על החוק, כי אני שומע את כל השופרות מתלוננים על החוק הזה. בסוף... שופר קורה בהר הבית. החוק הזה... אתה נגד שופרות? החוק הזה, המטרה שלו, זה ששר לביטחון פנים יוכל לממש את המדיניות שלו, כמו ששר הביטחון מממש את המדיניות מול הרמטכ"ל, ככה שר לביטחון פנים יממש את המדיניות כלפי המשטרה. ואגב, כל החוששים, סעיף החקירות נמצא בחוק, אני לא יודע אם קראתם את החוק. קראנו, ולכן אני שואל, האם איתמר בן גביר, אמרת לקדם את האידיאולוגיה, האידיאולוגיה של איתמר בן גביר באופן ברור היא שיהודים יוכלו להתפלל בהר הבית. האם הוא יקבע שכמדיניות לא אוכפים את האיסור תפילה בהר הבית? תרשה לי להפתיע אותך, כבר היום מתפללים יהודים בהר הבית. לא, אני יודע. גם בתקופת בנט, גם בתקופת... עם סידורים, אתה יודע מה, עם סידורים. התפללו כל הזמן בהר הבית. לא, אני זוכר דווקא מתקופת נתניהו, חנמאל לפני לא מזמן, שנה, שנה וחצי, נתניהו עומד, יש את זה בסינק, ואומר שהוא רצה שאני אאשר תפילת יהודים בהר הבית. לכן הוא צעק עליו. מה? לכן הוא צעק. ממה שאני מכיר היום, יהודים מתפללים. נתניהו אומר את זה, והוא רצה להעביר את כל זה. ממה שאני מכיר היום, מתי לאחרונה היית בהר הבית, בן? עולים או מתפללים? לפני איזה שנה, אם אריה... מתפללים, מתפללים. אני הייתי לא מזמן. אבל זה יהיה משבר עם החרדים. אם זה תהיה מדינים... יהודים לא מתפללים בתוך המסגד, אני מסכים איתך, הם גם לא נכנסים בתוך המסגד. גם לא במתחם, כשמתחילים... הגזענות שיש בהר הבית, צריכה להשתנות, לא יכול להיות. ולכן אני שואל בפעם השלישית, שיהודי יעלה להר הבית, לא יתנו לו לשתות מים מהברזייה. ולכן אני שואל בפעם השלישית, זה נראה לך סביר? כיוון שלי זה לא נראה סביר. לכן אני שואל, האם תהיה הכרעה של השר המיועד שהדבר הזה יוחרג מחקירה, לא יחקרו את זה? בעיניי, המדיניות הגזענית בהר הבית, שיהודים חייבים ללכת דווקא בקבוצות, לא יכולים ללכת לבד. תיפסק. ולא יכולים לשתות מברזייה, צריכה להיפסק. שאלה יותר פשוטה. מתי הוא עולה בפעם הבאה להר הבית? עברו כבר הרבה ימים מהבחירות. אני שמעתי שזה בקרוב מאוד, ושהוא יעלה כל שבוע. לא דיברנו על זה, אבל אני מעריך שהוא יעלה בקרוב. מעריך שיעלה בקרוב. אפשר לשים בטלגרם? בצ'אט כתבים? בסדר. אני אמשיך. תשאל בינתיים על זה, כן, על החתונה. תגיד, על החתונה? כן, למה לא? לא לכולם מראים את סרט החתונה שלכם בטלוויזיה. בוא נראה. תלכו, תלכו עוד כמה שנים אחרי. יאללה, בבקשה. כן.
מה הסיפור של הסכינים? תראה, קודם כל זה הריקוד שהיה נפוץ אז בקרב נוער גבוהות, היום לא הייתי רוקד אותו, אבל אתם שוב הולכים... היום לא היית רוקד אותו? אבל אף אחד פה לא התחתן עם סכין לדעתי, חוץ מתמר. אתם שוב הולכים 10 שנים אחורה, זה בסדר. אבל אתה יכול להסביר לו מה... ככל שאתם הולכים יותר רחוק, אני יותר רגוע. מה רחוק? חתונת... תשמע, אני כבר... בן 27, מתי התחתן? אני כבר חודשים עוד לא הראה לי מהחתונות שלי. לפני 10 שנים. לפני 10 שנים. אולי זה בכלל מהבריטים, הסכין. לא, לא, אתם קצת מתבלבלים, אגב, בין חתונת הסינה שדקו... לא, זה לא החתונת הסינה. דקו תמונות עם... זה חתונות שונות, אבל אותם סכינים. אצלי לא דקו בחתונת תמונות של דוואבשה, וטוב שכך. זה ריקוד שהיה נפוץ אז בקרב נוער הגבעות. היום כנראה שלא הייתי רוקד. אני מעריך שהוא יעלה בימים הקרובים. מעריך שיעלה בימים הקרובים. אני מסתכל על תמר זנדברג יושבת מכווצת לידך. אתה מבין את זה? אנחנו, תראה, השר לביטחון לאומי הנכנס, המטרה שלו זה להחזיר את הביטחון לרחובות, גם לרחובות תל אביב, גם לרחובות המרכז, גם לרחובות הנגב וגם לרחובות הגליל. ימנים, שמאלנים, יהודים וערבים, צריך להחזיר את הביטחון לרחובות. אנשים היום מפחדים לצאת, מפחדים להעיר לפוש של יד חבר כביש. השאלה אם המפלגה שלכם, אני שמעתי את זה גם ממך, בין השורות, נער פלסטיני שיזרוק אבן, יירו בו כי הוא טרוריסט, ונער נוער הגבעות שיזרוק אבן, וזה קורה, ותג מחיר, וגז פלפל בתוך פרצוף של קצין, זה קורה כל הזמן, אנחנו נחנך אותו מחדש. זו גזענות, אגב. תראה, הצעת החוק שלנו לחסינות לחיילים ושוטרים מדברת על אירועי טרור. בית המשפט העליון בעצמו קבע, כשרצו להרוס את הבית של רוצחי משפחת מוחמד אבו חדר, שתופעות של יהודים נגד, שפעולות של יהודים נגד ערבים הן תופעות מכוערות, הן פעולות מכוערות, אני מסכים. זה לא טרור? אבל זה לא טרור, כי טרור הוא תופעה, וזה לא תופעה, זה יחידים. פלסטיני שזורק אבן, זה מעשה חמור, אבל זה לא טרור. אז אותה פעולה לפי הזהות הלאומית של מי שביקע אותה, בעיני האידיאולוגיה שלכם? השופטי בית המשפט העליון הם גזענים? מה לגבי הציטוט שהבעיה עם השואה שהיינו בשעה זה מפסיד? שופטי בית המשפט העליון הם גזענים? זה לא שופטי בית המשפט העליון. אני שאלתי שאלה, תעני לי, הם גזענים? הם קבעו, הם קבעו שזה לא תופעות של יהודים. שמע, אני הייתי הרבה בכיסא שלך ובאתי לענות על שאלות. עכשיו השאלה היא כזאת, האם הציטוט... לא, לא באתי לענות לשאלות שלך. האם הציטוט שהבעיה עם השואה זה שאתה היית בצד המפסיד, אתה עומד מאחוריו היום, ומה היה מקורו? ביקשו שאני אענה לרון. אתה לא יכול לענות. אגב, לא אמרתי את זה. אגב, זו שאלה חשובה מאוד. לא אמרתי את זה. לא אמרתי את זה. דברים על נפתלין וזה, ולהגיד, אז אמרת לפני 10. אה, זה לפני 10, וגם אני אמרתי לפני שבוע, והכל כבר היה. אנחנו חייבים לסיים. אני רוצה לשאול אותך, אתה היית בצוות שבחר את השם החדש למשרד, המשרד לביטחון לאומי? כן. למה לא כמו בכל מקום בעולם המשרד לביטחון המולדת? כי זה לא המולדת של הערבים, לאומי זה רק יהודים? לא, אני לא חושב. אני חושב שאנחנו נמצאים, הבעיה היום ברחוב עם הביטחון הלאומי, זה עניין לאומי, ואנחנו צריכים להציב את זה. זה לאומי, זה לאומי. זה בעיה של כולנו. זה בעיה של כולנו. אני בתור אזרח ערבי שמאוים, בבקשה. אנחנו באים להילחם גם באלימות בחברה הערבית. אבל זה לאומי? זה בעיה לאומית של כולנו, ואנחנו באים להילחם... ערבי שרוצח ערבי, זה לאומי? אנחנו באים להילחם גם באלימות שיש בחברה הערבית. חברים. תגיד, צריך לבטל את המחלקה היהודית? אני חושב שהשב"כ צריך להתעסק בערבים. רק בערבים. בפעולות טרור, ובית משפט עליון בעצמו אמר... אתה חוזר על זה גם אלף פעמים, אבל אי אפשר להבדיל. אבל בית משפט עליון אמר, לא אני. טוב, רגע, בחירות הבאות אתם רוצים לבד, ביסמוט? בטח, איזה שאלה, מה פריירים נראים לך? עוד חצי שנה כל כך... אני בבחירות האחרונות חשבתי שיהיה נכון יותר לרוץ לבד, איתמר קיבל החלטה שצריך לרוץ ביחד כדי להציל את המחנה הלאומי, ואני חושב שעשינו במבחן התוצאה, איתמר צדק. חנמאל דורפמן, תודה רבה לך, שבוע טוב. תודה. כמה ילדים יש לך אגב? 3. יפה. כן ירבו. תודה רבה לך. תודה.